שלום וברכה. נמצאים אנחנו בתחילת שנה, תחילת זמן. אלו כל שלושת המרכיבים האלו גורמים לכך שאדם חייב לפנות זמן, וזמן איכותי, כדי למקד שאיפות. אדם יכול ללמוד בישיבה, אבל אם הוא לא ממוקד לאן הוא רוצה להגיע, אז הוא לא יגיע. אני מבקש להקדיש את השיחה היום לשאלה מה מיקוד השאיפות באופן כללי ואיך מגיעים לדבר הזה. גם המיקוד וגם הכבישים, גם ראש ההר וגם הכבישים, איך להגיע לדבר הזה. אנחנו נשבנו השבוע ישיבת רמי, בין ישיבות הרמים הרבות, והכנו לכל תלמיד דף יהודי, דף שאיפות, שאיפות עיקריות, שאיפות משנה, בלימוד, באמונה, במידות, במעשים. מה באישיות שלי יהיה לי קל להגיע לדברים האלה, מה יהיה לי קשה ואיך אני מתגבר. כמובן שהדברים משתנים מאדם לאדם, אבל אני מבקש לדבר על דברים שאני חושב שהם נכונים לכולם וקשורים לכולם. המשנה באבות אומרת, פרק ג' משנה ט', כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו קודמת ליראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים שאדם צריך לקבל בישיבה הוא הקשר לריבונו של עולם. אנחנו עוסקים המון בחוכמה, עיון, בקיאות, אמונה, גמרא שבת להלכה, ויכול להיות מציאות שאדם יעסוק בחוכמה, אבל זה יהיה בגדר שחוכמתו קודמת ליראת חוכמה, לראות חטאו. ואז מה שיקרה זה כשהוא יעזוב את הישיבה וכשהוא לא יעסוק בחוכמה, אין חוכמתו מתקיימת. כלומר, בדברים שאנחנו לומדים וכשאתה לא עוסק בהם אחרי שנים, הם כבר לא מעסיקים אתכם, לא חלק ממך, הם לא חלק ממה האישיות שלך. כדי שהחוכמה תתקיים חייבים להגיע קודם כל ליראת שמיים. וכשאני אומר יראה, אני לא מתכוון עכשיו יראה ולא אהבה, אני כולל עכשיו בהירה גם את האהבה הקשה, אני לא מחלק בין שניהם כעת. וחייבת להיות דביקות בבורא ולהרגיש שהוא מנהיג אותי ושחיי תלויים בו ושהוא אוהב אותי כאהבת אבא לבן. והנקודה הזאת היא צריכה להיות הבסיס. כמובן לא רק שהיא לא סותרת לימוד תורה, אלא לימוד תורה הגדול שיש לנו הוא קשור לזה. כי כשאדם לומד תורה ואדם שקוע בתורה, אז נפשו מתרחבת. וכשנשמתו מתרחבת, אז בימי, והצד החומרי מקבל רק מסגרת ולא תמונה, אז ממילא הוא מדבק באשר. לכן ודאי שאנחנו לא מדברים פה על שני דברים, אלא ודאי שלימוד תורה הוא חלק מהדבר הזה. אבל אדם צריך ללמוד תורה שזו המטרה. ולכן תפילה בישיבה ודברים שקשורים ליראת השם ולעבודת השם, יש להם חשיבות מאוד מאוד גדולה.
כדי שלא תהיה מציאות שחוכמתו קודמת ליראתו. יש בפרשה שלנו משהו מדהים שאני חושב מאוד מאוד מדגיש את הנקודה הזאת. בן סורר ומורה, אדם שאוכל, שותה, לא מקיים קדושים תהיו, לא מעניין אותו בכלל רוחניות, שקוע בחומריות. וצריך להבין, חומריות ורוחניות הם שני הכוחות שהשם נתן שמנוגדים אחד לשני. אי אפשר להיות שקוע בחומריות וגם להיות שקוע ברוחניות. זה או זה או זה. אז הוא כולו שקוע בחומריות. הולכים והורגים אותו. מה פתאום? הוא לא עשה עכשיו עבירה שמחייבת מיטה? נכון, הוא לא קיים קדושים תהיו. אבל הוא לא עשה עבירה שמחייבת מיטה? אז תראו על איפה קדושים תהיו מגיע, שמי שלא מקיים קדושים תהיו, מי שלא מוכני, מישהו נבד ברשות התורה, הוא לא ברשום איסור. אבל הוא לא שקוע, הוא שקוע את העולם החומרי, הבגדרים מסוימים מנחתיים הורגים אותו. מה פתאום? אומרת הגמרא בסנהדרין, עין עמוד א', רבי יוסי הגלילי אומר, וכי מפני שאכל זה תרמיתר בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי, אמרה תורה יצא לבית דין להיזכר. אלא הגיעה תורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה. שסוף מגמר נכסי אביו, הוא מבקש ואינו מוצא, ויוצא לפרשת דרכים ומלסתם את הבריות. אמרה תורה, ימות זכאי ואל ימות חייב. תורה מסתכלת בחוק. מה יקרה לו? מי ששקוע בחומריות לחלוטין, לא מעניין אותו כלום, הוא ייקח מאביו, בסוף אבא שלו לא יוכל לתת לו, הוא ישתוק, הוא ישתוק אנשים, כל הדברים האלה יצרו מציאות שהוא בסוף יעבור על רצח. אבל כיוון שבסוף הוא יהיה חייב מיטה, אני כבר מביא לו את המיטה כעת ולא את המיטה הבאה. אז ימות זכאי ואל ימות חייב. בערב בא המערב, הוא אומר, אני לא מבין. לגבי ישמעאל, תתרגו עליו המלאכים. מי שעתיד להעמיד בניך, אתה מעלה לו את הבאר. קפצו מלאכי עשרת, אמרו, ריבונו של עולם, אדם זה ישמעאל, אמור להעמיד את בניך בחמה. כולנו יודעים מה קרה לזרע של ישמעאל. עד היום אנחנו נלחמים איתו. אתה מעלה לו באר? אתה עושה לו נס, יהיה לו מים? אמר לו עכשיו מהו, צדיק או רשע? אמרו לו צדיק. אמר, אינך את האדם אלא בטעתו. אבל אצל ישמעאל לא מסתכלים עליו. ובכיוון שכעת הוא צדיק, עושים לו נס. מה הייתה? למה בבן סורר ומורה? שואל המהר"ל, תודה רבה רבי נחמן. שואל המהר"ל, שואל הרי"ם, למה בבן סורר ומורה אתה מסתכל על שם העתיד, ובישמעאל אתה לא מסתכל על שם העתיד? אומר הרב קוטלר, ופה אנחנו מגיעים שוב למשנה שיראתו קודמת לחוכמתו. אומר הרב קוטלר, נראה דנידון על שם סופו אין הכוונה דנידון עבור המעשים שעתיד לעשות, אלא זה באמת נידון על משהו עכשיו, וזה גוף העוצם החטא, מה שהעמיד עצמו במצב כזה. הוא מרגיל את עצמו בהרגל שיצטרך ללסתם את הבריות,
דמאחר דעיקרו למנות את אהבתו אפילו לעבור על דבר תורה, ממילא עומד במצב שיהיו מעשיו רעים ומגונים עד שיגיע לרציחה. וזה גופה שמרגיד עצמו בכך, ללך מדחי על דחי, הוא חטא גדול מאוד. וכבר מעכשיו מונח בו בכל מצבו הרוחני שלבסוף. כיוון שזהו הכנתו וחינוכו. שימו לב, הרב קוטלר שואל, אם הוא ידון על שם סופו, ואתה בעצם נותן לו את אותו עונש שהוא היה נותן לו אם הוא היה הורג, אז אם הוא היה הורג היית נותן לו סייף, למה אתה נותן לו סקילה? אתה נותן לו עכשיו עונש יותר חמור ממה שהיית נותן לו אם הוא היה עושה את העבירה. ואם הרעיון של ידון על שם סופו זה שאתה רוצה לעשות לו שמה שהוא מקבל בסוף הוא יקבל כעת כדי שימות זכאי ולא חייב, תן לו את אותו עונש, לא עונש יותר חמור. אומר הרב קוטלר, העונש זה לא רק הנקודה שהוא יעשה בסוף, איזה חשבון מתמטי אני נותן לו כעת. אלא עכשיו, הניתוק מריבונו של עולם הוא החטא. עצם זה שאתה מסופה בחומריות ולא מעין לך כלום, אתה לא רוצה שום קשר עם משה. הניתון על שם סופו והדרך זה הקוביה הלכתית, אבל כבר עכשיו תמון הרוע בך. הניתוק מקדוש ברוך הוא. אבל ישמעאל זה הפוך. ישמעאל יושב, אין לו מים, הוא מתייסר, אמא שלו מתפללת, ותשע את קולה בטבח, אבל כתוב, הישמע אלוקים את קול הנער. למה הוא שומע את הקול שלו ולא את הקול שלה? היא התפללה. אז למה, מה פירוש? וישמע אלוקים את כל הנער, את התפילה שלו, למה התפילה שלו ולא התפילה שלה? למה התפילה של ישמעאל ולא התפילה של הגר? בואו נראה מה היא מתפללת. הגר מתפללת, אומר היום בראשית רבה נון ג' כמתחת דברים כלפי מעלה. אתמול אמרת לי הרבה הרבה את זרחה, ועכשיו הוא עומד בצמה. מה ישמעאל אומר? אלוקי אברהם אבי, יש לפניך מה? קח את נפשי ממני ואלמות בצמא. תשמעו טוב מה ישמעאל לא מתפלל ומה הגר מתפללת, ונבין למה לוקחים את הגר ולא את ישמעאל, ונבין למה בישמעאל לא ניתן לו שם סופו ולמה בבית סורר הוא מורה כן ניתן לו שם סופו. הגר הולכת מתפללת מעורך דין, מגיע לי. אתה אמרת לי שהרבה את זרעך, איך עכשיו את הזרע שלי אתה הורג? כשבאים לקדוש ברוך הוא בטענות, במגיע לי, הקדוש ברוך הוא לא שומע את התפילה. לא מגיע לך דבר. תראו מה ישמעאל מתפלל. ישמעאל אומר לריבונו שלנו, תראה, אני יודע שאתה מנהיג את הכל. אתה תחליט אם אני אחיה, אתה תחליט אם אני אמות, אתה מנהיג את העולם. אני מתייסר מצמא. אני מבקש ממך בקשה אחת, תערוג אותי כמה שאתה מהר. ככה נשבטי. שאני לא אצטרך להתייסר. אני רוצה למות השנייה, אני לא רוצה למות עוד שעה, ארבע שעות. אז הקדוש ברוך הוא עושה לו נס הפוך ממה שהוא מתפלל. הוא מתפלל למות, והקדוש ברוך הוא עושה לו נס שהוא חי. כי בעצם העיקר בתפילה זה לא מה שאתה אומר, מה אתה מבקש. העיקר זה כמה אתה מרגיש תלות בבורא. ישמעאל מבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הכל. הוא מרגיש תלות בבורא. והוא יודע שהקדוש ברוך הוא מנהיג העולם. אז הוא יכול, לכן חסידים ראשונים נענים בתפילה עוד לפני שהם מתחילים להתפלל. כי עיקר התפילה היא לא הבקשה, עיקר התפילה היא הרגשת השייכות, הרגשת הקשר. זה ההבדל הגדול בין ישמעאל לבין בן סורר ומורה. ישמעאל מרגיש שייכות, מרגיש קשר, מרגיש תלות, תמידית, ובן סורר ומורה לא מרגיש כלום ומתנתק. לכן בן סורר ומורה נידון על שם סופו,
הוא יורד מדחי אל דחי. וישמעאל, שעד היום אנחנו סובלים מזרעו, אבל גם רואים בשמו, שמע אל. שמתפלל לקדוש ברוך הוא את ההבנה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ויש לו תלות, הוא אבא שלו, מלך שלו. הקדוש ברוך הוא לא עושה נידון על השם סופו, הוא אומר עכשיו הוא צדיק ומותר. מה? לא, אז עכשיו ממנה מובן. בגלל זה מה שהרב קוטר מסביר, למה הוא מקבל את החמור במיטות? בגלל שהמיטה היא לא על הרציחה, המיטה היא על הניתוק עם הקדוש ברוך הוא. זה החטא. רק אם הוא לא היה חייב מיטה בסוף, אז לא הייתי הורג אותו. אבל החטא הוא כבר עכשיו על ניתוק מריבונו של עולם. כל מהותך בעולם הוא להיות קשור עם השם, אתה מנותק עם השם, אין לך זכות קיום להיות פה. לכן הרב קוטלר אומר, זה לא מתמטיקה, מה שמגיע לנו בסוף אני אתן לו כעת. אלא העונש הוא על הליכה מדחי על דחי וחוסר חיבור לריבונו של עולם. כמובן כל אחד צריך לראות איך הוא מתאים את זה למילים שלו, לדברים שלו, אבל עיקר המיקוד של שאיפות בישיבה צריך להיות קודם כל שאני מחובר לריבונו של עולם. חיי, תורתי, מחשבותיי, סדר עדיפויות, התנהגותי, מעשים, החלטות. מרתי כבר במלווה מלכה שהיה בביתי, גרם לי הרבה נחת. אחד הדברים הגדולים שקיבלתי פה בישיבה, זה שכשיש לי, ולא היה לי את זה קודם, למרות שבאתי מבית או בישיבה תיכונית טובה וכו', אבל אחד הדברים שפה קיבלתי, לא בידיעה, אלא לאט לאט שהפך להיות חלק ממני, שכל החלטה בחיים אני בעצם כאילו עוצם את עיניי ושומר, אם היה לי עכשיו טלפון, מה ריבונו של עולם היה אומר. זה עירתו, זה לא חוכמתו. ולשם צריך להגיע. לא תמיד קל לכוון, אבל זה צריך להיות המות. במצב אתה מחליט בחיים מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ושם אנחנו צריכים להגיע חבר. זה תפקידנו. ושם שואפים. זה עבד השם. וזה ההבדל הגדול בין סורר ומורה לבין ישמעאל לפי הרב קוטר. וזה צריך להיות מיקוד השאיפות בישיבה של לימוד תורה הוא כמובן דרך להגיע לזה. לכן מצוות תלמוד תורה כנגד כולם. המהר"ל עצמו נותן הסבר נוסף, אני רוצה לחלוק איתכם, והוא קושר את הדברים לתשובה. ויש לתרץ. דהדקה אמר, אין אדם נידון אלא לפי מעשה אבל אותה שעה. היינו בבית דין של מעלה, לפי שאין ראוי לדון אלא כפי אותה שעה. אבל בית דין של מטה דנים על שם סופו כדי להצילו מבית דין של מעלה, שהם ידונו אותו כדי שלא ימות בדיניהם חייו. ואין דומה עונש בית דין של מעלה לבית דין של מטה, בבית דין של מטה מכריחים וכופים לקיים מצוות, או בית דין של מעלה נותנים רשות. תשובה שנייה על ההבדל בין בן סורר ומורה לבין ישמעאל, מאוד מעניינת. מה אתה משווה? בן סורר ומורה זה בית דין של מטה, זה סנהדרין שהורגים אותו, לא הקדוש ברוך הוא. ישמעאל זה הקדוש ברוך הוא מחליט. אז הקדוש ברוך הוא הולך לפי האמת. האמת היא באשר הוא שם. לא עושים חשבונות לעתיד. כעת. לכן הוא מציל את ישמעאל. בית דין של מטה הוא פרקטי. הוא רוצה להגיע למקום. לכן הוא רוצה להרוג אותו כעת. כי יותר טוב לו שהוא ימות כעת ולא אחר כך, כדי שיהיה לו גן עדן ולא גיהנום.
אז אולי זה לא האמת האמיתית, אבל זה פרקטי טוב לו, אז זה מה שעושים. אותו דבר אומר המהר"ל, בית דין של מעלה נותן בחירה חופשית. אין מושג כזה לקפות על המצוות בבית דין של מעלה. אין מושג כזה. אבל כשסנהדרין קיימת, הבן אדם שלא רוצה לקיים מצווה, קשה לנו להבין את זה בעולם של דמוקרטיה וחופש. ובואו ננסה רגע, בואו נפליג רגע לתקופה של סנהדרין קיים. סנהדרין, עוד שנייה זו, סנהדרין כופר למצוות. זה לא נקבע לבחירה חופשית. אני לא רוצה לקיים מצווה, מה פתאום כופים אותי? בית דין של מעלה לא כופה, הקדוש ברוך הוא לא כופה. בית דין של מטה הולך בפרקטיות. הוא אומר, אדוני היקר, אתה לא תעשה את זה, אתה תלך לגיהנום, לא רוצה. אז אני מכריח אותך נגד הבחירה החופשית שלך. אנחנו יכולים להבין את זה היום, כן? גם היום אנחנו מכריחים בן אדם לא להתאבד כשהוא רוצה להתאבד. מה עם הבחירה החופשית? לא! פרקטיקה. אז אני אגיד מה שהוא רוצה, אז זה מה שצריך לעשות. זה הפרקטיקה. אז התשובה של המהר"ל היא שונה מהתשובה של הרב קוטלר. התשובה של הרב קוטלר היא חיבור להשם, ניתוק להשם. ישמעאל מחובר להשם או מתפלל, בן סורר ומורה מנותק לחלוטין. והניתוק כבר קיים כעת, הרצח לא קיים כעת, אבל הניתוק כבר קיים כעת. אנחנו הקדושים תהיו כבר קיים כעת. לכן הרב קוטלר אומר, ישמעאל, לא נדון השם סופו, כי הוא מחובר להשם, בן סורר ומורה, נידון לשם סופו. המהר"ל אומר, ישמעאל זה בית דין של מעלה. בית דין של מעלה הולך לפי האמת האבסולוטית. בית דין של מטה הולך לפי הפרקטיקה. אז הפרקטיקה היא, חופים על המצוות. הפרקטיקה היא, הורגים אותך כעת, כי 90% שאתה תרצח בסוף, ואז אתה תגיע לגיהנום, לא רוצים את זה, אז משתמשים בפרקטיקה. אני חושב שיש בדברים האלה, מיד נגיע לקטע הבא במערה, אני חושב שבדברים האלה, מיד זוהר, שנייה אחת, יש בדברים האלה לדעתי דבר חשוב מאוד. לפעמים אנחנו רוצים לחיות את האמת, ולא את הפרקטיקה, ואנחנו מפסידים. בואו ניקח לשם דוגמה, רק לשם הדוגמה, סינון טלפון. לפעמים בחור יכול להגיד לעצמו, אני חושב לפי האמת. אני אשאי, אני לא אסנן, ואני אלחם. כי זו האמת. בדיוק כמו שלא כופים על המצוות, לא רוצה להשתמש באמצעים. זו לא האמת. האמת היא שאני, איך פה של הדבר. אבל מהאמת הזו יכול ליפול למטה למטה, ולהפסיד הכל. אז הפרקטיקה לפעמים אומרת, תסתה מהאמת הגדולה, אבל תגיע אליה בצורה אחרת. קח כביש עוקף שתגיע בסופו של דבר לדבר הזה. אז למדנו שתי תשובות על ההבדל בין ישמעאל לבין סורר ומורה. ובעיקר אני מבקש להדגיש את דברי הרב קוטלר על החשיבות הרבה של קשר עם בורא. וזה ההבדל הגדול בין ישמעאל, שיודעים שבניו הולכים להרוג את עם ישראל, אבל עושים לו נס בגלל שהוא קשור לריבונו של עולם. אני רוצה להמשיך במהר"ל עם בית דין של מטה ובית דין של מעלה, אבל פה אני רוצה לעמוד לזוהר. שמה? כן. ודאי, בייתי, הקדוש ברוך הוא רוצה שבייתי יעשו פרקטיקה. זה לא המצאה של בייתי. זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לבייתי. הוא רוצה שהם יעשו את הדבר הזה. נכון. והוא רוצה שבייתי יעשה את זה. זה הכוח שהוא נתן להם. הוא גם נתן להם כוח לקפות על המצוות. למרות שהוא יש לו בחירה חופשית טוטלית. זה לא שבייתי נלך נגד הקדוש ברוך הוא. אלא הקדוש ברוך הוא עצמו אומר, יש אמת אלוקית ויש פרקטיקה. אני עוסק באמת האלוקית, אתם בית דין עוסקים בפרקטיקה. נכון. כן,
אז זה לא שבית דין הלך נגד הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח ללכת עם הפרקטיקה. וחשוב מאוד שגם אנחנו בעבודת השם שלנו שאלנו איך מגיעים לדבר הגדול הזה של קשר עם הבורא. מצד אחד זה הרבה מחשבה ואמונה, נגיע לזה עוד דקה, ומצד שני זה הרבה פרקטיקה של מעשים, של קבלות, של עשייה. כי בלי הפרקטיקה לא תגיע. אז זה השילוב של ראש ועשייה, תפילין של ראש ותפילין של יד. כן, בואו. שבא? לא היה שייך בין, זה היה לא היה שייך בין, לא היה כלום. כן. מה? מדחי אל דחי, אומר הרב קוטר, אדם שמסועב רק בחומריות, יכול להיות שיש לו ניצוץ פנימה, אבל הוא בכלל לא מרגיש אותו. על זה אנחנו מדברים. לכן כל כך חשוב לשים את החומריות במסגרת, והעיקר יהיה הנשמה, וזה התפקיד של לימוד תורה בבית מדרש. ממשיך על המערה לבית דין של מטה ובית דין של מעלה. שימו לב, כל המהלך של תשובה שאנחנו מדברים עליה באלול, עשרת ימי תשובה, קיימת רק בבית דין של מעלה ולא בבית דין של מטה. אדם יעשה עבירה, ירצח, יבוא לשופט ויגיד, אתה צודק, רצחתי, אני עושה תשובה, יותר אני לא ארצח. עדיין ישים אותו בביצור. למה באמת תשובה היא רק בבית דין של מעלה ולא בבית דין של מטה? בקדוש ברוך הוא יש תשובה, מקבל אותו כדי. חטאיו נהפכים לזכויות. בבית דין של מטה אין מושג של תשובה. ואיפה ההבדל? אומר המהר"ל, ואל יטמע האדם מאיזה טעם יועיל התשובה אחר שכבר חטא. הרי בבית דין של מטה, אחר שעשה חטא שחייב מיתה, אף שאנו יודעים שהוא אומר שהוא חוזר בתשובה, אינו פטור מן המיתה, ובית דין הורג אותו, ובית דין של היום ישים אותו בבית סוהר, בית דין שסנהדרין יהרוג אדם, גם אם הוא יגיד שהוא חוזר בתשובה. דבר זה מפני שאין בית דין של מעלה ובית דין של מטה שווים. בית דין של מעלה, כמו שתחת ידם רע, שדנים על הרע, כך דנים על הטוב גם כן. ומפני כך, אם האדם כבר עשה תשובה ותיקן את מעשיו, נידון לזכות בבית דין של מעלה. שכשם שהדין דרע תחת ידם, כך מעשים טובים דנים עליו. אבל בית דין של מטה אין משגיחים על זה, ודנים רק על הרע. תשובה ראשונה. תשובה שנייה, כי התשובה שייך אל השם יתברך, כי מצד השם יתברך יש תשובה אל האדם. ולכך תומצא התשובה בבית דין של מעלה ולא בבית דין של מטה. שתי תשובות של המהר"ל, למה אין תשובה בבית דין של מטה, ואדם שרצח בית דין יהרוג אותו, ובבית דין של מעלה יש תשובה. תשובה ראשונה, בית דין של מעלה דן גם בטוב וגם ברע. אני אומר, אם הוא עשה תשובה זה טוב, אבל בית דין של מעלה דן באמת האלוקית. האמת האלוקית מורכבת מטוב ורע. בית דין של מטה לא יושב, אם אדם עשה טוב, אז יש פסק דין שנותנים לו פרס. כי בית דין של מטה עוסק בפרקטיקה, הפרקטיקה של הרע, כדי שהיא לא תחזור, לא מעניין אותו הטוב. אבל אומר המהר"ל יש דבר עמוק יותר. תשובה היא רק עניין של לב. זה לא מילים. זה לא הצעות. רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת אם אתה עשית תשובה. בבית דין של מטה אי אפשר לדעת את זה. ולכן כשאנחנו מדברים על ההבדל בין בית דין למעלה לבית דין של מטה, אנחנו רוצים לדבר על תשובה ולהבין שהתפקיד שלנו בתשובה העיקרי הוא הלב. לא מכתבים שאנחנו כותבים ולא וידוי שאנחנו אומרים, אם זה לא פנימה מהלב. ולכן הדבר המרכזי שבחור צריך לעבוד על עצמו עכשיו באלול זה ליבו.
רחמנא דפייפאי, האם אתה בלב באמת קשור לאשר? האם הוא מעסיק אותך, מעניין אותך? האם אתה מבין שכל החיים שלך, תפקידך הוא להיות המציג שלו, בשביל זה אתה חי, לא בשביל משהו אחר? זה תשובה, רק לב. לכן זה רק בבית דין שמעלה, אבל לא בבית דין שמעלה. לכן עיקר השיחה, חבר'ה, שאני מבקש לדבר היום, זה שאנחנו צריכים את ליבנו לשעבד לריבונו של עולם. זה תפקיד תחילת שנה, זה תפקיד ציפיות, משימות, בשביל זה אנחנו כאן. זמני כמעט נגמר, אבל אני מבקש בחמש דקות האחרונות להביא לפחות שתי רעיונות קצרים, איך מגיעים לזה. ואני אומר שמגיעים לזה על ידי שני דברים. אחד הוא פוקוס של מחשבה, להתבונן בעולם, ואלו רצים, לנתח מה קורה, ללמוד אמונה, להבין מה התפקיד של האדם. אחד זה השכל, והשני זה קבלות, מעשים, לדחוף קדימה, להיות בדיוק הפוך מבין סורר ומורה, לא להישאר במקום, כל מה להתקדם ולקבל עוד דבר ועוד דבר ולהמשיך הלאה. זה רק השילוב הזה של השקפה נכונה ועשייה תוביל אותנו לראשה. אלה שני הכבישים שצריך. בואו נראה את זה במהרה בפרשה שלנו. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור השלילי לא יבוא להם. בגלל ששכר עליך את בלעם בן באור לקלליך, לא תדרוש לומר בטובתם כל ימיך לעולם. מצד שני, לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו, דור שלישי יבוא להם בקהל השם. שימו לב, המצרים זורקים את הילדים ליאור, עושים דברים הכי נוראים, משעבדים את עם ישראל, דור שלישי יבוא להם. לעומת אותם עמוני ומואב, הולכים ולוקחים, מחתיאים את עם ישראל לעולם, גם דור עשירי. אומר רש"י, אל למדת שהמחתיא לאדם קשה לו מן ההוגו, שההוגו הוגו בעולם הזה, והמחתיאו מוציאו גם מן העולם הזה וגם מן העולם הבא. זה למשל תפיסה שמנוגדת לתפיסה רגילה שלה. תשאל בן אדם מי יותר חמור, מי שעובר על לפני עיוור או מי שרוצח. כולם יגידו מי שרוצח. בא רש"י ואומר, התורה אומרת שזה דור עשירי וזה דור שלישי, בגלל שהיא רוצה ללמד אותך שרוחניות יותר חשובה מגשמיות. אתם תופסים מה קורה פה? אתם תופסים מה זה חשיבה אחרת שאנחנו צריכים לחשוב כמוה ולהתרגל אליה? שאלו את הרב בהם, מותר לנסוע בשבת כדי לשכנע בן אדם שלא יתנצר. אמר, מה השאלה? אם מותר לקחת אמבולנס שבן אדם לא ימות, קל וחומר שמותר לחלל שבת שבן אדם לא יתנצר. כרוחניות, קל וחומר שהיא יותר חשובה מגישות. לא קל לנו להתרגל לדפוס החשיבה הזה, כי כל העולם מסביבנו חושב אחרת. זה העולמות זרים שהרב גדעון דיבר השבוע. העולם הזר שם את החומריות ואת החיים בראש, ואת הרוחניות וקשר עם הבורא במשנה. אנחנו צריכים להתרגל לחשיבה אחרת, לתפיסה אחרת, בשביל זה אנחנו פה. ולא שהחיים לא חשובים, החשובים סופר חשובים. אבל המחתיאו יותר מן ההוגו, ולכן זה עד עולם וזה דור שלישי. לכן חשוב, חבר'ה, שתלכו לחוגים ותעסקו באמונה ותבררו נושאים שקשה לכם.
ושיש לכם שאלות הרי. אדם חייב לקבל את התפיסה הנכונה, קשר עם רב, להתייעץ על דברים. אדם חייב פה בישיבה לבנות לעצמו עולם אמוני, עולם של תפיסה, עולם מחשבתי. לא יודע, ניזון מהחוב, מהעולם הגדול. זה דרך, זה כביש אחד, איך להגיע להר. כביש שני, להתקדם, לא להישאר במקום. לקבל על עצמי עוד ועוד ועוד. כל שבועיים, שלושה, עוד קבלה, עוד דבר. להרגיש שאני לא נשאר במקום. שימו לב מה יש במצוות השבת הוועידה. ההמשך מדבר על זה. וכן, כן, מתחילים על זה על שור, אחר כך עוברים לחמור, אחר כך עוברים לסמלה, אחר כך עוברים... למה צריך לזה? את התורה תכתוב רק על דבר אחד, ואני יודע, כל הדברים האחרים. אומר ההמשך, השבת הוועידה זה דבר מאוד קשה. אדם יש לו, הוא נולד עם תאוות ממון. אז ברור שפשיטה שכשהוא רואה משהו ברחוב הוא ייקח את זה. אתה רוצה לשבר את תאוות הממון הזה. כמו שאמרנו, כדי שהממון יהיה מסגרת והמרכז יהיה רוחניות. איך עושים את זה? קודם כל, השם תשיבר. למה כפילות? למה טעמיים? אומר על שייך, פעם ראשונה תעשה את זה בגלל הציווי, ועוד פעם בגלל הציווי, ועוד פעם בגלל הציווי, ובסוף תגיע לכך שזה יהיה אוטומטי חלק ממך, זה יהיה אישיותך, לא תוכל להתעלם, זה לא מצווה, זה מציאות. אתה פשוט לא תהיה מסוגל לראות עבדה ולא להרים אותה. לשם אתה תגיע אם תעשה את השב תשיבה ב-20 פעם, 50 פעם, 100 פעם, תשבר את תאוות הממון שלך, לכן רבותיי, לרוץ לדברים, לרוץ למצוות, לרוץ ללימוד תורה, לרוץ לבית מדרש. כל הזמן, להיות מסובב בעשייה. למה מופיע שור, חמור וסמלה? אומר ההמשך, זה לפי סדר הקושי. בהתחלה זה שור שזה בהמה טהורה. אתה יותר קשור אליה, אתה נפשית יותר קשור אליה, יותר קל לך לעשות את זה. תעבור לשלב הבא, לחמור, בבהמה טמאה. תעבור לשלב השלישי, לדומם, וגם אותו תשיב. לכן הרעיונות האלו של תפיסה נכונה, מחשבה נכונה, וכל הזמן להתקדם, ולרוץ קדימה, ולקבל על עצמי עוד, ולהיות עסוק בעולם של עשייה ועולם של מחשבה. זה מה שיוביל אותנו לראותו קודמת לחוכמתו. ואז כל מה שיקרה בישיבה לא יהיה אפיזודה חולפת. לא יהיה מציאות שאין חוכמתו מתקיימת, אלא תהיה מציאות בעזרת השם שחוכמתו מתקיימת ויקוים בכולנו. כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, בעזרת השם נזכה כולנו שחוכמתו מתקיימת. Thank you.